הזאת. עכשיו אנחנו יודעים בדיוק מה נשמע ביער, נכון? אולי עכשיו נשמיע כמה צלילים שמחים משלנו. כן. בשבילי, בשבילך, כן אנחנו משפחה, נשיקה, חיבוק, וללכת יד ביד, זה את זה נוהב לעד. בשבילי, בשבילך, יש חב, אז יש שמחה, יד ביד ביד, אף אחד כאן לא לבד, זה את זה נוהב לעד. להתראות, דני! ביי! להתראות, היה כיף! לנו היום. היום טיילנו ביער. כיף להקשיב לצלילים מסביב. אבל הכי אני אוהב לשמוע את החברים שלי צוחקים. כי אני אוהב אתכם. ביי, להתראות, ביי.